לאלרועי הכוכב הנולד יש היום יום הולדת 2. יש לי יום הולדת, חצות עכשיו בדלת, הגיעו כל הצוות לעשות אצלי שכונה, ווואלה איזה סרט, יש אווירת צמרת, כי יש לי יום הולדת, זה פעם בשנה. כמה אנשים אני הזמנתי, כמה מתנות אני קיבלתי, הגיעו כל הצוות לעשות אצלי שכונה, ווואלה איזה סרט, יש אווירת צמרת, כי יש לי יום הולדת, זה פעם בשנה. כמה אנשים אני הזמנתי, כמה מתנות אני קיבלתי, יש לי יום הולדת, חצות עכשיו בדלת, הגיעו כל הצוות לעשות אצלי שכונה, ווואלה איזה סרט, יש אווירת צמרת, כי יש לי יום הולדת, זה פעם בשנה. כמה אנשים אני הזמנתי, כמה מתנות אני קיבלתי. צולם במסיבת יום הולדת 2 של אירועי חננייב, יום רביעי. כתב סתשפ"א 16 לשביעי 25 בפארק ציון ג'ומי המדורג, פסגת זאב.